שבמציאות לא פעם אנשים אחרי השתלות לב אכן משתנים באופן רדיקלי. אה, באמת? שיש לזה כל מיני הסברים. פיזיולוגים בטח. לא, לא, ממש לא. חלקם הוא פיזיולוגים, אבל לרוב זה פשוט שייך לתקופה הארוכה מאוד שהיו חולים קודם, למה עשתה המחלה דווקא, וההתאוששות הדרמטית והמהירה מאוד שיש אחרי השתלה. אבל נתראה למשל שמעט מאוד ניסויים שורדים השתלות לב. באמת? זה ניסויים בשיפוצים, נראה לי שזה דומה. כן, כן, לגמרי. אבל באמת העניין של השתלת לב היה רק אמצעי לחשוב על העניין של השתנות, ובספר עולה שאלה גדולה, עד כמה בעצם האדם הגיבור, עד כמה אורי אכן עובר שינוי, ועד כמה רק נדמה לסביבה שהוא עובר שינוי. זאת אומרת שדברים שהיו בו בכוח קודם, או דברים מודחקים, יצאו לפועל אחרי השתלה. אני, כיוון שלא הגעתי, אני רק באמצע. לי זה נראה שזה הולך לשם, כי כל השנים הוא עשה בשביל אחרים, הוא צבר לתוכו, צבר לתוכו, צבר לתוכו. ברור שבאיזשהו שלב המכסה חייב לעוף. זה לגמרי סיפור על אדם שתרם יותר מדי דם. כן. זה היה נפלא מדי, חייל טוב מדי. דאג מדי לכולם. אני רק אחרי ש... באמת, רק אחרי שהספר היה גמור, בעקבות הערה ששרי גוטמן העירה, עלה בדעתי שבמובן מסוים זה אפשר גם לחשוב על זה כסיפורו של הצבא. נכון, אורי, נכון. שהוא גם שמו של הצבא המיתולוגי, שהוא נקרא להיות הכל, זאת אומרת, במקום אין אורים, כמו גם לצבא המיתולוגי בא מן הים. והוא נקרא לדאוג לכולם ולהיות, הוא גם האח הגדול, אבל הוא תחליף אב, והוא בשירות כל הזמן, עד שמגיע הרגע שאולי אי אפשר עוד לשרת. אחד הדברים שעסיקו אותי גם תוך כדי כתיבה זה, במובן מסוים אפשר לראות את אורי כסוג של קורבן, אבל א' הוא קורבן מרצון, זאת אומרת הוא בוחר או... סוג הגיוס הטוטלי שלו אחרי שההורים נהרגים בתאונת דרכים, הוא אכן נדרש ממש אחרי התאונה. אין סיבה להיות באותו המקום 10 שנים אחרי זה. זאת אומרת, אורי באמת מתקבע בתפקיד, אז במובן מסוים יש כאן אלמנט של בחירה, אני לא יודעת עד כמה אפשר לראות אותו כקורבן. מעבר לכך, יש כאן מערכת שלמה שתומכת בזה. כלומר, כל המערכת סביבו מאפשרת לו להמשיך לעשות את זה, על מנת שאחרים יוכלו להמשיך בשלהם. ואחד הדברים המעניינים במערכות בכלל ובמערכות משפחתיות בפרט, זה שברגע ש... כמו בכיסאות מוזיקליים, ברגע שאחד זז מהכיסא, כל השאר חייבים להחליף מקומות, ובין השאר, ככל שזה קשה, לגלות בעצמם דברים חדשים.